ברשות ראש הישיבה, אני למקום הקדוש הזה רוחש הרבה אהבה וחיבה. מקום מקודש, מקום. לכן אני פשוט עזבתי כל החיובים שלי כדי להגיע פה. חשבתי על כמה הוא טוב משגיח. מאוד חיגיס לה, ראש הישיבה שלה, בטלס, הוא היה תלמיד של מוטל פול רמנסקי, האילוי של ליטה, מוטל. היה אילוי עצום. הוא אמר משמור כמה דבר, שזה לה, למצוא לכם. שוב הוא יצרח עד השם הרגע, כי הושלת בעבודה. הנובי מצביע על כישלון, בנקרות, כישלון. מילה אחת, הושלת, חשבת להביע, חשבת שתעשיג כל בוטל מבוטל דמיונות. חשבת בעבינה, כשאדם רואה את הכישלון, מציעים על זה, הוא נחשף בטראומה. כן, מיד, מיד הוא מחליט. אמר החיים מבולושן, לא, תחכו. אני לא רוצה תשובה מיידית. אמור שהלם, קחו עם מוכן בו. לך הביתה, זה חידוש. של הפעמים מבולש, קט שלופן. מחר, אני לא רוצה מיידית. תלכו עם מוכן דברים שבולש. מחר אני רוצה לשאול. היום אנחנו חיים באינסטנט, אקספרס. הפעמים מבולש נאמר, תלכו עם מוכן דברים. לך הביתה. אני לא רוצה החלטה עכשיו. עכשיו אתם בהלם. עכשיו אתם לא יודעים מה קורה איתך. כישלון, בנקרות, כל אחד נחטף בטראומה. קטעים, תשנו על הדברים מחר, אני רוצה לשם. שכחו עם מוכן דבר, ושוב על השם. זה שכחו לאט. אבל זה מרב חיים מאור הקודם. כמו תגיד אמר לי שרמוטו פרגרמנסקי אמר לה, שזה שמע מרב חיים, או בשם וחיים. תלכו עם מוכן דבורים משוגע לך. לך הביתה, אני לא רוצה עכשיו שוב. עכשיו מיידית זה לא. זה לא אפקטיבי. זה לא ילדי ממש. תלכו, תשנו על זה, תשיבו לי תשובה. כל דבר שבא מהיר הולך מהיר. תלכו עם מוכן דבורים. חידוש ממש. חידוש מחודש. אני לא רוצה עכשיו תשובה. לך הביתה. מחר, תחשבו על זה. הרבה סיפורים יש לי, היסוד הוא לא מיידית, מחשוב. לעקור מידה זה עבודת חיים. לחזור בתשובה, זה עלי נגישה. כוחים, אומרים לו. לכו הביתה, תשנו, תחשבו, תחליטו, ואז אני רוצה תשובה. באותו רעיון אני אגיד לכם עוד דבר. גם כן מרמות ופרגרמנסקי. היה מגורני ליטה. אילוי מטלס. מה קרה? לא אמנה דרך נשמע את זה בזאת השם. הפר שיום פיבו. לא מסמנו אבל לא יראו איסו. הנילו נפשינו ולא יצד. שמנו. ענינו, ולא יסיינו. אומר הנובי, הלא הביאו עם סויים חמצים שורחפת. הלא זה כזוים מפורים, אז אתם שורחפת. לא שפשטו שאתם עושים את העסקים שלכם.
יום סתם זה יום של ביטול, יום של עירייה, מסעפים ועוד, לא. הרי בין סייכם אתם שוחפת. אתם סבאים עם העינוי. מסכים את זה. חייבש, עוד פעם, אך, איזה תענית, איזה עינוי, איזה קשה, גיבור, קונטסט. אתם עושים חייבש לעשות. הסון רואים את הסון כתחרות. הסון הוא לשבור אתכם, לעשות אתכם אנשים יותר טובים, יותר עדינים, יותר פרלרים. מי תקיפים עם החייבש למצוא חייבן בסון, שעזרתם המאמן. חם, ואין לי כוחות, לא הספקתי לאכול, ואמרתי לו, זה לא, לא קונטסט, לא תחרות. הלא ידיעה עם סיים חמשים סוחפת, אתם נהנים מה... דוגמה, מה שאמר לנו, אמרתי לו, אני חוזר ממהירה ואחרי הלא, ולי כוחות, גיבור. גיבור, סמת, איזה סום היה. הוא עודף, הוא רץ את המייל לדקה. ואתה עשית את זה גם כן אותו גיבור. חייפץ, כמה היה קשה לתקופה. לא לחשוב על העינוי, על התשובה, על עומק הלב. זה מה שאני לא מתאבד, מה זה חייפץ. ואיזה גבשן, הלוי גנסי חמצים שחייבת, אתם נהנים מאסלם. הלוי גנסי מחוריהו, לראות אם אתה יכול להחזיק מעמד, בואו נראה איך להיטיב ולשנות, לשפור את הלב, לחשוב אחר. זה הייתו, הכל צריך היום בלהיטיות, לחשוב, לא ב... מהירות. לכו עם אוכן דורכן. לך מביתה, תחשובו. ידוע מיוחד מבלושן, שהוא בא לגויין לפתוח את הישיבה, אז הגויין לא אמר לו כלום. עד שהוא חזר כמה פעמים, אמר לו הגויין, ראיתי שיש הרבה עם די סבלות, לא רציתי לענות לך. עד שזה בא איתו, יושב הדס. תוריך שבנס מוחלט, יש קיום. מידה לא שוברים ככה. צריך לחשוב, לא חמור, לא חמור. לבנה מוסה, לחשוב, דברים מדינים, רגישים, הרבה הרבה להשפיע. והעיקר רחמון הליב בבוא. וזה ספר להם סיבור. ובשכה סלנטיה. איפה לא נרדמו, כי עוד נותר ירדוסה, כאשר לימוד המוסה לא כך לבוא בו, ועושה אולו ראשן, לספיינים ודאקי, ירסה שמיים. הנה, פעם אחת בערב יום הכיפור. ויועסה הולך לבית הנדרש, לספר לו שלושה, מה ירד? והנה, לקרוסה איש אחד מגדלי הירעים. פחד וחזס, הדין היה ניכר רבונה, ותנועות של הלכיה. אדמור, אמסויר, שאל אותו להגיד לו איזה דבר שהוא נחוץ לו. מה השעה, מתי מסתלנים? שאל אותו. ואיש היורי, מגוידר אצבעיני וחזוסי לאונוהו מאומה. אדמור אמר בזה הלושן, כאשר עברתי מהפני האיש, חשבתי ולבובי, מי, למה אני חייב בהשם, כי אתה אינך יור ורידים, ותפחד וציר עדמי נודים. ואז אני אגיע אליי, הלא שאלתי אותך, אתה חייב לענות לי מדין הנובל. אני לא שוחק, שאלת אותם, תעלה לי. ארדון. צור הולך
נינה, אחד מגדי העירים, שהמשרוע חותם עליה, מגדי העירים, שרת לו משהו, תענה לי. ואני אשם, ביקשנו לך, מה עשה, איזה מניין, ואני חייב אשם, כי אתה אינטריאליקי, ותבחן, ותתירן ולדין. מה זה? נגיע אליי, הרי אתה חייב להשיב אותי על שאלותי בנחת רוח, כי זהו מדעת לעצור ולחת. אני חושב אפשר לוקח, אם לך תחברך בנחת רוח, כשאתה מנדיך את החבר, כשיש לך נחת רוח, אז לוקח את הדברים ברצינות. כשאתה עלית מדי, ואיזה קריזה, הוא לא מסתכל. המלאכה האמיתית הוא, כשאתה מאמין אותו בנחת, אז הוא מאמין לך. אחרת זה סתם, אתה רציבוע גבוה, ואין לזה ערך. ביקשנו לך מה השעה, מה הזמן, אתה נלך. מה אני חייב השעה, שאתה כל כך חרד? כאן שלב זה היה אומר, ושתה זה נתשובה, צריך להיות בפחד, אבל לא מופחד. ואיזה שזה יותר מסלצה. זה שרוקן, אבל אני כן את השרוקן היה. בפחד, אבל לא מופחד. כזה איש הזה היה מופחד. ומסור שואל אותו, שאלה, תענה לי. אל תכפה את המצבו שלך על הרבה. אתה הנה, אתה ירש מהם. ובגלל שאתה יורש שם, אני לא צריך להנתק. היום אנחנו רואים טרנד במערך הזה, שקובעים את הדעות, את הציבור על השני. אתה יורש מים טוב לנפה, מה אני עושה? חייב לעזור לי. אני לא אשכח, זה היה היום כיפ האחרון. שלום נוחם פרצלו, יש ראש שבניר. אני יורד למסגרות, והיה לו חדר, שיחי האוכל היה לראות את החזן. יושב יום כיפור בלי כוח, עם אור ישראל גמור גיטני. סוף הכוחות. עברתי, אמרתי, איך אפשר לבוא ולהגיד, מחסים את היו. עברתי, מחסים את היו. מיד, כשהם לי אימא, של המשטרה, כיפור, לא רציתי להציג אותה. אז בין עוד רבי רואה. זה הייתה, שרוס רעתי. הוא שאל איזה דבר. נכון יום כיפור, כדי להירים, חדוסי דמוסי הרפון. מי כותב זה הרבי צלחי. עמדתי בלבבי, קשה, עמדתי מור בני הלך, חשבתי בלבבי, מה הנני חייב באשר, כי אתה אינך ירשמיים, ותבחן ותרעד, ימני, מה זה נגיע אליי? אבל אתה מחויב, זהו שלא יצאי, השאלה זה, ונחתו. אני חשבתי, מה אני יכול להביא לכם? ספר, אין לי משהו. מתנה טובה, דבר אותנטי, שזה מתנה לכם מרוב אבא. אבא שלי היה תלמיד מובהק של חפץ חיים. 14 שנה למד ברד, שימש אותו כמו בן. סיפר לי אבא הסיפור הזה. זה דבר שדיברתי מאבא, שאני מוצא עליו. זה היה בתחילת מלחמת העולם הראשונה, 1917, הרוסים נשכבו, לא ידעו מה לעשות. נכנסו לסבא קדישא, חפץ חיים, מה עושים? חפץ חיים החליט, בגרלו, לחלק את הישיבה.
חצי נשאר ברד וחצי ילך לגולה. כך היה. חצי נשאר ברד, עם המי של הדין שלי, שזה אגב הסבא שלי. וחצי נסע לאוקראין למחרת שלהם. וחורף 1917, נובר סוכות, אין דלבין, חיפשו, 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 עד שמצאו צאת, אבא מינים של שנה שעברה. הגיעו את זה לחורף שלהם, פתח, ובדבן ישר לברק. ואוכל בדבן. אחר כך החילו להשפלר. אבא היה שם בימין. היה שמנים איש. היה יסנוץ, אוקראין. היא להשפלר. הגיעו להלו. אבא חומץ חיים סימן לו. תמשיך. ‫אני נענוי, היה פלא, ‫משנבוך קצת, ‫לא ידעו מה לעשות. ‫תפיר, אחרי התפינה, ‫האבא ניגש לחובש חיים. ‫שאלו לו, למה רבי, ‫איזה בסיס לחובש חיים? ‫לא משנבוך, חובש חיים בעצמו. ‫אמר חובש חיים כך, ‫היה לי שלוש אופציות, ‫כל אחד לא שהיה. היה לי אופציה שכולם ידעו לנו, כולם. ככל היום, היה לי אופציה שאני לבד, אני לא נעקר. אין דרכי בכך, אכפיר את החמיש הזה. היה אופציה לחלק שם הבית המדי חרמה, המפון לבש, הבחון, לחלק. לבחור, לא, מה אם אחד עכשיו שהיה מגיע לי ולא כבר יהודי בה, לא כבר. ילב, ירגיש רע, ואחר שתיים, ננועים, זה מנהג, אומנם מנהג קדום, אבל לא של מנהג לא. כשאתה מחלים, ויש מישהו, ואתה אומר קצתה, זה משחק ואש. זה לא בנראי זה. ‫פה זה לבן, ‫מנענועים זה מיני, ‫זה הרייס. ‫ביטל את כולם. ‫אני רוצה לדבר על שניים מהם, ‫השני והשלישי. ‫אני לבד, אין דרכי בכך, ‫יחביר לך. ‫מה זה דבר עלינו? ‫אדם צריך מנהגים, ערכים, לא עובר עליהם שום פנים שבאנו. אני לא הולך למסעדות, אני הולך לחוגה פה. אין דבר, אני לא עושה את זה. מה? תשובה. אדם שיש לו גדע, שמור. בלי גדע, לפעמים כן, לפעמים לא. לא שנמציא את זה. כל מיני שצריך שלא יבואני. זה הדבר הראשון, דבר השני, אש. לעשות למישהו רע על הלב, אתה משחק לו אש. ומה יעזור לי המיץ? כל זה אוויר, כל זה זולת. כמה הלכות עמדו? מה זה בין אדם לחברו? מה זה בין אדם לחברו ומה זה האם בתוך היקשור? מידס, מידס. כמו שרוצים חוזית שהוא קטן בחוכמה מוסה. לדעתו, עיקר העסק יהיה במידות. מידות שלנו. אדם שבר מידס תרוס איתו, אחרת אין זרות. השם זכית נאמר אותה. ‫להיות מכונחים וקבלים את התיר ‫והבוסיך המגדל. ‫אפשר לדעת, יש לי קשר אישי. ‫הדוד שלי חפיים, ‫שנהרג אותי לששם, ‫היה חתן של הרב.
‫התחילה בטייל ביחד. ‫רק ביחד. ‫אתם ברוך השם עושים ‫עבודת הקודש לילה לילה. ‫עושים לנו בנקב, ‫לא יצחי הטבע, לא משהו. ‫מצחי הטבע, זכיתם. ‫תמשיכו להיות נעימים ונאהבים ‫והולכים בתורת עבודת. אני שמח ומודה לכם שנתתם לי את האפשרות הזאת לצאת, להגיד כל מיני. תעלו מיילו מיילו, ותהיה זה הבעיות שלהם. ויהיה מכאן שישם שלהם. מיילו מיילו, זה המבטיח. להמשיך את תורה ומסכת אבותיכם וזה. ‫תיבי וכתים את היו, ‫קופי בן שניו. ‫יש ביטוי בחז"ל ‫שיש לפעמים זמנים ‫שזה נקרא יום הטבע לרבנון. ‫ובשבילנו עכשיו, הערב הזה, ‫זה יום הטבע לרבנון. ‫אין ספק שדברים היוצאים מן הלב, ‫כל מי שיש מיראת שמיים, ‫דבריו נשמעים, ‫דברים שיוצאים אל הלב, ‫עדיין שנכנסו ללבבות. ‫ובשם כולם אני רוצה לאחל לרב גמר חתימה טובה, להרבה בריאות גופה ונאורה מעליה, ושנזכה הרבה הרבה לשמוע מהדברי תורה של הרב והמסורות שיש לרב מהדורות שהיו הקודמים בעזרת השם. גמר חתימה טובה. אמן.